פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת החרמות. וידבר אדוני משה החרמות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו. וזו פרשה למעשה שקוראים אותה ביום הכיפורים. פה כל דיני יום הכיפורים שנעשים בבית המקדש נאמרו בפרשה הזו. וכאן בפרשה הזאת, רבותיי, יש לנו גם עוד קטע שקוראים אותו גם ביום כיפור, במנחה של כיפור. מה קוראים במנחה של כיפור? פרשת עריות. מה כתוב כאן? וידבר אדוני משה לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני אדוני אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים לא אשר שבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, וחוקותיהם לא תלכו. את משפטי תעשו, ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותי ואת משפטי אשר יעשה אותם האדם וחדה וחי בהם, אני אדוני. איש איש אל כל שער בשרו לא תקרבו לגלות ערבה, אני אדוני. ערבת אביך וערבת אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה ערבתה. ערבת אשת אביך לא תגלה, ערבת אביך היא. ערבת אחותך בת אביך ובת אמך מולדת בית ומולדת חוץ לא תגלה ערבתה. כן, על זה הדרך, פרשת העריות. אחד הדברים שהכי הכי קשים בעולם לבני האדם זה הנושא הזה. הגמרא אומרת שגזל והעריות נפשו של אדם מחמדתן. גזל, אדם מחמד, רוצה לגנוב. עריות, נשים, זה משהו שמושך את האדם. זה מטבעו. כי יצר לב האדם רע מנעוריו. וזה בשביל האדם מלחמת עולם. בפרט בדורות הללו, שאחד הניסיונות הגדולים זה הניסיונות הללו, בפרט שהיום בימינו לצערנו, מסכנות בנות ישראל, לא מרוע חלילה, חבל שבלבלו ושיקרו אותם ומשקרים אותם עד עכשיו עם המודות ועם כל השטויות, מכניסים להם בראש להתלבש בר מינן, והניסיונות קשים מנסו, קשים מנסו. נשים נשואות בר מינן, מקלות ראש עם גברים, צוחקות וצחקקות, כפר עליך, אוהב אותך, אוהב אותך, אני יודע כל מיני מילים, מזעזע. ויוצא מזה תקלות נוראות, פחד אימים מה שאומר. גזל והעריות נפשו של אדם מחמדתן. הגמרא מסכת עירובין אומרת, בדף י"ט, למה נקרא שמו גיהנום? גי הינם. רש"י אומר, הינם חינם. עריות נקראים חינם. כל מי שנופל בעריות נופל בגיהנם. למה זה נקרא חינם? רש"י אומר, שמה כתוב, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, חינם מן המצוות. ועל מה הם בכו? בוכה רב היר, משה את העם בוכה למשפחותיו על עסקי משפחותיו. היה להם צער גדול על עניין של עריות. זאת אומרת, רבותיי, ש תמיד בגמרא שמופיע עניין עבירה, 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 זה כתוב שם עריות. זאת אומרת, העיקר העבירה בעולם הזה, הנפילה הגדולה זה העניין של נשים. על ירך המזבח צפונה. על ירך, ירך זה מרובז על ברית קודש, זה שמירת הברית. המזבח זה מרמז על אכילה, תאוות האכילה. ירך, תאוות נשים, מזבח אכילה, וצפונה, מצפון זהב יעטה, זה תאוות הממון. שלוש תאוות יש בעולם הזה שהן מלחמה. תאוות אכילה, ממון, נשים. הראשי תאוות שלהם זה אמן. אכילה, ממון, נשים. כל השלושה האלה, אמן שננסן מהם. זה מלחמת עולם. וצריכים לדעת ש הקשיים הם גדולים, המלחמות הן עצומות. אבל אדם צריך לדעת לא לתת לזה פתח. זאת אומרת, שאם אתה תיתן לעצמך פורקן לעיניים, ופורקן לאוזניים, ופורקן לאף שלך, אפילו אף, מה יש באף? חז"ל אומרים על הפסוק, לא תנאף, דרשו לא תהנה אף. אסור ליהנות מבשמים של אישה. עברת ברחוב אישה עכשיו עברה. ואתה מריח, עברת על איסור לא תנאף, למה? נהנית באף ועכשיו אתה מתחיל לערער בה. זאת אומרת רבותיי, שהרי הניואנסים שבתוך המוח שלנו כל כך דקים, שתוך שנייה בן אדם מגיע להרהורים ולעבירות כאלה ואחרות שהשם יצילנו. אם לא תהיה חזק, ואם לא תבין את גודל האיסור ואת גודל הנפילה שאתה יכול ליפול, סתם כך בלי קשר אני רוצה לומר לכם, תדעו לכם רבותיי, מי שנפול בתאוות הנוראות הללו הוא אדם שאין לו שקט. כי יצר, עבר קטן יש בו באדם, משביעו רעב ומרעיבו שבע. תדעו לכם רבותיי,
זה לא שמי שיש לו והולך כל יום בר מינן ועושה מה שבא לו לכאורה, וואו, וואו, הוא חוגג. תדע לך שזה האדם הכי מסכן בעולם, הוא כל הזמן, כל הזמן, צמא ותאב. אבל זה הפוך, מסביעו רעב. הוא יהיה רעב כל הזמן, אבל הרעיבו, דווקא אחד ששומר הוא שבע, הוא רגוע. יש לו שקט בראש. המוח שלו טהור, המוח שלו זך, אין לו בלבולים. אין לו צער, אין לו כל היום מחשבות תורדניות שמשגעות אותו עם כל התמונות, השם יצילנו. ותדעו לכם רבותיי, אני אומר לכם גם מבחינה גשמית, זה אדם רגוע ושלב, טוב לו בעולם הזה וטוב לו בעולם הבא. האדם שהוא פרוץ, האדם שהוא מצחקק עם כל מיני נשים והוא יודע איך למשוך את נשים בלשונו והשם יצילנו, זה עום השם יפול שם, ידע על עצמו. הגמרא אומרת, אחורי הרי, ולא אחורי אישה. נזדמנה לו אישה בגשר ליד הנהר, יסלקן על הצדדים. לא הולכים אחרי אישה. נצד. למה אחרי האריה ולא אחרי אישה? מוטב ויוכל אותו האריה, מאשר ילך אחרי אישה ויבוא לידי חטא. עד כדי כך. זאת אומרת, רבותיי, שהדברים הללו, באמת, אם אדם היה יודע מה חומרתה, הוא היה נזהר. רק הבעיה שלצערנו, יש מגמה בעולם כולו, ובארץ ישראל בפרט, להכשיל את היהודים בפרט. גוי לא צריך לנסות להכשיל אותו, הוא מוכשל ועומד, הוא כולו בפנים. אבל את היהודים יש מגמה להכשיל, את הבנות לבושי שחץ ופריצות, וכל מיני אתם יודעים, אני אספר לכם, שבוע שעבר מישהו סיפר לי משהו, כמעט בכיתי. מזעזע, בנות ישראל, מה עשו להם? אומר לי, הרב, זה בטח סיפור שאתם מכירים, אני לא שומע דברים כאלה. אני לא שומע חדשות או משהו. אז הוא סיפר לי שהיה איזה 4 בנות שעקבו אחריהם כמה אנשים שמתעסקים בסמים וראו שהם מפעילות מסיבות טבע הכי גדולות. עקבו אחריהם והתחילו להגיד להם, חבר'ה, אתם יכולות בנות, אתם יכולות להיות עשירות גדולות, תסרקו סמים. והם העבירו 15 קילוגרם אירועים ותפסו את 4, בת 20, 22, 24, כזה הגילאים, כולם בכלא. עם מי שמו אותם? עם רוצחים, עם שודדים, עם אינדיאנים. מאיפה, איך הם יצאו משם? הלך להם החיים. תראו איזה עולם אכזר ורע יש בחוץ. כמה אנשים שלא מעניין אותם בכלל כלום. כל מה שמעניין אותם זה הכסף, התאוות שלהם והשטויות שלהם. וזה קורה עליהם. במקום שתהיה אימא לילדים, תראה מה היא תהיה בתוך איזה כלא בר מינן. כל אחד צריך לדעת שלתאוות אין קצה ואין גבול. אין תאוות קצה וגבול שאתה יכול להגיד, שמה, אני מתחיל פה ועוצר פה. תדע לך, זהו משם מפה שם. ואם האדם יהיה חזק בעולם הזה, ידע על עצמו, יהיה האדם הכי מאושר עלי אדמות. אדם שנשוי, אדם שהתחתן, ויש לו אישה, ואותו אדם יודע שכל מה שיש לו בעולם זה אשתו. חוץ מזה אין לו כלום. כל אנשים שבעולם מבחינתו הם אפס. הם לא, אין, זה אפילו לא בכיוון שלו, זה לא בטווח שלו, זה לא בכלל בלקסיקון שלו. מבחינתו אין כלום. הוא שומר את עיניו, הוא שומר את מחשבתו. האדם הזה, רבותיי, הוא אדם קודם כל קדוש, אדם טהור שאהוב לפני השם. הקדוש ברוך הוא שונא את הדבר הזה, שנאה גדולה, כמו שכתוב שם אצל בנות מדיין, שהקדוש ברוך הוא אמר להם בלעם לברק. אלוהים של אלה שונא זימה. אלוהים של אלה שונא זימה. תכשילו אותם בזה. וזה מה שהם עשו, ובזה הם הצליחו להוריד 24,000 מישראל וכמעט, ולא חיליתי בר מינן. לכן כל אחד צריך לדעת, יש לנו מלחמה. אנחנו נמצאים במלחמה, והמלחמה הקשה ביותר זו מלחמת האריות. ואם אדם לא ידע להציל את עצמו ולא יתפלל השם שיציל אותו קודם כל, תפילה, ולא ידע להציל את עצמו ולשמור, לשמור, לשמור, לא, לא ללכת, הולך ברחוב לשמור את העיניים, זה פשיט, זה בסדר. אבל פשיטה שלא יגרה יצרה בנפשו, שכאלה, הוא לא צריך ללכת לחרוב, בבית שלו הולך פותח את הטלוויזיה, הוא נכנס לכל מיני ערוצים, הוא במחשב לכל מיני, הוא גולש, אתם מבינים? הוא גולש בכל מיני אתרים, באתרי עדן, ודי בכל אתר ואתר, הוא גולש. אתה נכנס לגיהנם, אתה רוכש לעצמך את המוח. מסכן בא להתפלל לאיזה תמונות עודות לו, ירחם השם. כל הדברים הללו זה נקרא מגרי עץ הרע בעצמו. ואתה בעצמך מכניס את האדם שלך לאש. האדם צריך לדעת, קדושה, זה ערובה לשקט בנפש. תדעו לכם, ערובה לשקט בנפש. קדושה זה ערובה לחיים טובים. קדושה זה ערובה לקשר ישיר עם הבורא יתברך.
ובר ואינן אדם שהמוח שלו פרוץ, הוא מסכן. האדם הזה מסכן, ילדים קטנים. מי שסוחר לפני כמה שנים, היה איזה אבא אחד שגילה שהבן שלו נמצא עם האייפון בתוך הרשת, בכל מיני, בתוך כל מיני שידורים פורנוגרפיים, ילד בן 7-8, ברמות שאי אפשר לתאר. האבא צרח, מה אתה צורח? אתה נותן לילד אקדח, אתה אומר למה הוא ירה? מה אתה נותן לילד שלך כאלה כלים? כל אחד צריך לדעת שאנחנו נמצאים במלחמת עולם. המלחמה היא מלחמה גדולה מאוד מאוד. ומי שיתפוס את עצמו, יהיה בן חי, יצליח. יצליח. רבותיי, יש לאדם כוחות אלאיים. יש לאדם כוחות אלאיים שהשם יתברך נוסך בו, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. המלחמות הן קשות מאוד. אני לא מקטין בערך המלחמה. אבל אני אומר לכם שאני יכול להקטין את המלחמה על ידי זה, שמי ששומר את העיניים שלו אין לו מלחמה בכלל. המלחמה לא מתחילה, כי הוא לא נותן לזה פתח. לפתח, חטאת רובץ. השארת פתח, אל תשאל למה הוא נכנס. אל תשאיר פתח. ברגע שאנחנו נשמור, אז ישתבח שמו ויתעלה לעד. אדם צריך לדעת, העיניים של האדם, זה העבר הרוחני ביותר של האדם. ראייה. זה דבר שהוא מתחבר למוח, והוא מצלמה לתוך הנשמה עצמה. הכתוב שבעולם הבא, אחד הדברים הכי גדולים שהאדם זוכה אליהם, זה לראות פני שכינה. אז כתוב שחס ושלום רבנו הארי אומר שמי שלא שומר, העיניים שלו פגומות, לא יוכל לחזות פני שכינה. לא יוכל לראות. לראות פני משיח, לראות כל הדברים הללו. צריך לדעת, מי שיקדש את עצמו, יזכה. וזה דבר גדול ועצום. וזה דבר, ואנשים מתפלאים למה הוא פתאום לא אוהב את אשתו. אני שומע סיפורים. לא יודע, פתאום אני לא אוהב אותה. מה אתה לא אוהב אותה פתאום? מה קרה? איך אהבת עד היום? ופתאום הפסקתי לו, מה קרה? תפתחו לו העיניים. הוא רואה סחורה אחרת, הוא עכשיו התחיל לעשות השוואות. זאת כבר לא שווה, יש משהו הרבה יותר טוב בשוק. ומה אתה מצפה שיקרה? מי שמבחינתו אין אף אחד בעולם, חוץ ממנה, מאשתו, אז אף פעם לא חסר לו שום דבר. ברגע שנפתחים לאדם העיניים, האדם הזה בצרות. הבית שלו מתחיל לעלות על סרטון. וכן להיפך, גם האישה. ברגע שהאישה מתחילה לפתוח את העיניים שלה, והיא מדברת עם גברים, והיא פתוחה, שם יצילנו. זה דבר נורא והיום. לא סתם חז"ל באו ואמרו, חז"ל באו ואמרו, הלכה, שולחן ערוך, שאסור לשאול בשלום אישה. מה שלומך? מה? מה זה מה שלומך? אישה לא שואלים מה שלומך. אסור. מותר להגיד שלום, כן. אין מה שלומך, אין איך את מרגישה. הדברים האלה יוצרים קרבה. מותר להגיד, אם אני כאילו בא, אני אומר, מה שלומכם? זה כוללני, מה שלומכם זה כאילו שלום בני הבית, בעלך וכולם ביחד. אבל מה שלומך שזה מתחיל ליצור קשר ישיר, זה אסור. אז אנשים יכולים להגיד, בואי נעדתים האלה באמת מגזימים, מגזימים. תסתכלו מה קורה ברחוב ותספרו לי. תסתכלו ותגידו לי מה קורה. איך נראים הבתים? שלום בית? לא, שלום בית. אין שלום בית. הוא פתח את העיניים לשם, הוא דיבר עם הפקידה ההיא היום, ועם הפקידה מחר, והיא אמרה לו, אני אעשה לך קפה וקו סוכר, חביבה אליו. מה אתם מצפים שיקרה? מה אנחנו מצפים שיקרה? תגידו לי אתם, רבותיי. היצר שלו בוער כמו אש. תמיד אדם רואה את הדשא של שני יותר ירוק. יש לו בבית אישה יפהפייה, זה לא משנה, יותר יפה אפילו מה-IPU 1000. אבל ברגע שהוא כבר רגיל, רגיל בה וקץ בה, עכשיו זה משהו חדש. משהו חדש, איך אמר לי פעם מישהו? הרב, אני חייב פרפרים בבטן. יש לעבוד דבור, יעקוץ אותך בבטן, יהיה מדרום. הוא רוצה פרפרים, הוא רוצה, אתם מבינים? אבל אדם ידע לעצמו, שברגע שהוא באמת שומר את עצמו, כל פעם מחדש יש לו פרפרים בבטן גם מאשתו. מחדש, כל ימיו. למה? אהבה נשמרת. אהבה לא יוצאת החוצה. הוא לא זן את עיניו מראייה אסורה. אשר אתם זונים אחריהם. צריכים לדעת, ברגע שהאדם נשמר, אז ישתבח שמו ויתעלה לעד, מבחינתו זה מה יש. וכשזה מה יש, הכל בסדר. כל הצרות מתחילות שהעיניים נפתחות לצדדים. פתח לצדדים, פתאום לא טוב לו, פתאום חסר לו, פתאום כואב לו, פתאום... תשמע, אני פתאום שם לב שהיא לא מספיק יפה, ו... איך? מה קרה פתאום? ספר לי, איך הייתה יפה עד היום, עכשיו פתאום לא יפה. הוא הסתכל בשדות זרים, מה אתה מצפה?
גם אדם שיהיה לו בית, ויהיה לו לא משנה מה שלא יהיה, אם הוא כל הזמן יחפש בחוץ, הוא תמיד ירגיש שמה שיש לו אין לו. הוא לא ייהנה ממה שיש לו. אדם לא יכול ליהנות ממה שיש לו אם הוא לא יעריך את מה שיש לו, ולא מעניין אותו בכלל ממה שנעשה סביבו. זה לא משנה. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת עינות. אמרו בשם הגדולים, השמיים ממעל, בענייני שמיים, תסתכל מי מעליך ותלמד ממנו ותעלה למעלה. ועל הארץ, דברים של עולם הזה של הארציות, מתחת. נכון, יש לי חדר בית עם חדר אחד, אבל לא הוא אין גם חדר אחד, הוא ישן על ספסל, ברוך השם. אז אתה תהיה מאושר. צריכים לדעת, רבותיי, שכשהקדוש ברוך הוא, אנחנו מברכים בשבע ברכות, אנחנו מברכים, ואנחנו אומרים לחתן והכלה, בתוך השבע ברכות, איך זה שם נאמר, שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן העדן מקדם. שאלה גדולה, מה השמחה הגדולה הייתה בגן העדן מקדם? מי התחתן שם? אדם וחווה. ההורים של הכלה הגיעו? ההורים של החתן? סבים, סבתא, אין אף אחד. הם שתיים יצירי כפיו של הקדוש ברוך הוא, אין אף אחד. מי היה בחתונה? רק חתן וכלה. מי עשה להם חופה? הקדוש ברוך הוא. מי עשה סלון כלות לחווה? הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת על הפסוק שויבן השם אלוהים את הצלה, מלמד שקלעה הקדוש ברוך הוא והביאה לפני אדם. מה זה קלעה? סל עצמות. וואה, סלון כלות של הבורא יתברך, איזה יופי. והביאה לאדם הראשון. מכאן לגדול שיעשה שושבינות לקטן ולא ירע לו. ככה הגמרא אומרת. אין גדול מהקדוש ברוך הוא. הוא עשה שושבינות לאדם הראשון. עשה להם חופה. מי היה הצלם? אולי קופים על העצים. מי ניגן? כנראה הפיל עשה טרור והוא משם. האגוזים, הקופים עשו עם הקוקוס ככה. ווואלה, היה חתונה כמו באמזונס. נו, מה תגיד לי? אז מה השמחה שהייתה שם? כשמחך יצריך, איזה שמחה הייתה? רבותיי, זו חתונה הכי, הכי, הכי. אני לא מאמין שהייתה עוד חתונה בעולם יותר פחותה מזו, שתי אנשים, רק החתן והכלה. אף אחד לא היה. אז מה? אז מה השמחה הגדולה? אתם יודעים מה התשובה? כשמחך יצריך בגן עדן, אתם יודעים מה השמחה הגדולה? אין שמחה כתרת הספקות. אין בעולם דבר שמחה, כמו שאדם היה לו ספק, ספק, לא יודע מה לעשות, פתאום בא מישהו נתן לו יצא, יו, תודה, וואלה, הורדת לי אבן, מסכן, כל יום הוא הולך עם האבן הזאת בלב. מה אני אעשה? איך אני אעשה? מה יהיה? בא הוא נתן לו פתרון, אין דברים כאלה, וואה, אין שמחה יותר גדולה מזו, זה שחרר אותך, אתה מרגוע. רבותיי, לאדם הראשון היה ספקות. וואלה, אני לא יודע, אני אקח את האישה הזאת, אישה אחר, אח שלי, זה מה יש בבלי. אין משהו אחר. כשיש משהו אחד, תמיד תשמח. אני תמיד אומר, פעם שהיינו ילדים, מר מינן, כן, אנחנו מעבר לשטויות האלה של הטלוויזיה, ושהיינו ילדים, היה טלוויזיה, היה טלוויזיה שחור לבן, ותמיד האנשים הכי מושרים, הכי מושרים בעולם. והיה רק ערוץ אחד גם זה בקושי. זה מה יש. סיידתי וסיידתי. זה מה יש. עכשיו חדשות בערבית, תחנק עם זה. אין מה לעשות. אבל ידעת שזה מה שיש. היום, מרוב שיש ערוצים, מסכן, הוא כל הזמן מחפש, רגע, פה הוא יפה, כדי שם אולי יותר יפה, שם יותר יפה. אף פעם אין לו, הוא כל רגע רץ על משהו אחר, והוא לא תופס כלום, תפס את המרובה, לא תפס את. אין לו משהו אחד שהוא יכול, וגם אם הוא ראה את כל הסרט, הוא אומר, הולך תדע מה הפסדתי שם. הוא מסכן, הוא כל הזמן במרדף. אני אומר לכם, רבותיי, אני לא עשיתי חופה אחת בחיים שלי. אתם יודעים, אני לפעמים מדבר עם חתנים. מה לא שאני לא מכיר אותם? חילוני. הוא אומר, נו, איך אתה מרגיש? יום של החתונה, הכנת את הדברים, תלית, אתה יודע, צריך לתזכר אותו, תלית, כוס לשבירה, יין שיש שם באמת יין טוב, שזה, ואני יודע מה, טבעת אל תשכח, וכמובן, אמרנו, הכי חשוב שלא תשכח את עצמך בבית. למה שכאלה באים, הוא נשאר בבית, הוא בא רק עם הגוף, הוא לא פה. אז הוא אומר לי, אני אומר, איך אתה מרגיש? וואלה, את האמת, לא סגור על עצמי. הוא היום התחתן והוא לא סגור על עצמו. הוא עדיין לא, תגיד לי, אתה משוגע, אתה מתחתן היום בלילה. אז הוא רק מקסימום, נו, יש רבנות. רבנות יש שתי דלתות, יש כניסה, יש יציאה, מה הבעיה? זה נס, אתה מבין? מטורף, ומשקיעים כסף בחתונה, תגיד לי, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לאדם הראשון את זה לא היה. זה השמחה הכי גדולה בעולם. יש בחירה אחת, זה מה יש, אתה הכי מאושר. אבל אחר כך, רבותיי, כשאדם מתחתן ויש מלא נשים בעולם, פה האדם הזה נהיה מסכן. הוא לקח את זו למחרת, הוא רואה אחרת. מה לקחתי? תראה, לא נורמלי. תראה, תראה מה זה. תראה.
איך? מצא את ההבדלים. מה עשיתי? למה? העיניים שלו משוטטות. אם הוא היה מסתכל רק במקום אחד, וידע, זו אשתי, זה מה שהועיד לי הקדוש ברוך הוא, זה מה יש, אין יותר טוב מזה בשבילי, הוא היה רגוע ושלב ושמח. כנ"ל היא, כלפיו. אבל רבותיי, ברגע שהעיניים מתחילות להיפתח, אני עדיין מדבר מבחינה רוחנית, מבחינת כדאיות אישית שלך, מבחינת החיים שלך כאן בעולם הזה, אני מדבר על העולם הבא. אתה יכול להיות הכי שלב והכי רגוע והכי שמח בעולם. הכי שלם עם המעשה שעשית. כי אין יותר יפה ממנה. היא הכי יפה, היא הכי טובה, היא הכי ראויה, היא הכי נסיכה לגביי, ואני אתן את כל כולי בשבילה, אתן את כל כולה למעני. וזהו, יש לנו את הבית שלנו, את החממה שלנו, ושם אנחנו הולכים וגודלים. והילדים באים ואנחנו מחנכים אותם מטבע הדברים שיש אהבה טובה בין ההורים. החינוך הוא מצוין. תדעו לכם, כל בעיות החינוך מתחילים קודם כל מזה שההורים לא סוגרים על עצמם. אתם יודעים? בבן סורר ומורה כתוב, וואו, מי שלמד פרק בן סורר ומורה במסכת סנהדרין, יודע שבן סורר ומורה זה משהו שהגמרא אומרת שהוא לא יכול להיות. בן סורר ומורה לא היה ולא נברא. למה? יש לו כל כך הרבה תנאים של להיות בן סורר ומורה שלא יכול להיות שיש את כל התנאים האלה. אתם יודעים אחד התנאים? ששני ההורים יהיה להם אותו קול. רגע, לאמא היה קול של גבר או לאבא היה קול של אישה? לא הבנתי. אותו קול. איננו שומע בקולנו, אותו קול. שניהם יהיו אותו גובה. אגידי, מה אתה? מאיפה אני אביא דבר כזה? המפרשים אומרים, אותו קול, פירושו של דבר, ששניהם יש להם אותו קול, הם מדברים באותו גובה, באותו תדר. אבא אומר אסור, האמא אומרת, שמעת מה אבא אמר לך? אסור. האם אבא אמר אסור, אמא אומרת, אבא אמר לך אסור. האמא אומרת אסור, אבא אומר, הילד בא לאבא, לראות שהוא גונה עליו. שמעת מה אמא אמרה? יש כאלה. הוא בא לאבא? לא. הולך לאמא? נעזוב את הילד. נראה, בסדר. זה נקרא חורבן. זה הלך החינוך בבית. הוא יש לו תמיד מקלט. הוא יודע, בקטע הזה, אבא שלו יותר ליברל, אבא, עזבי אותו, נראה, עזוב אותו. מה הילד מבין? עזוב אותה. אז הוא עוזב אותה. זה מזכיר לי פעם, היה סיפור. היה סיפור פעם, איזה אחד בא לשופט. בא אצל השופט, אומר לו, אדוני, אתה שם שהרקת את אשתך, למה הרקת את אשתך? היה סיפור פעם איזה, שהייתי ילד, היה איזה אחד, קראו לו אבנר דן, הוא היה מספר בדיחות, אז הוא אמר, הוא היה ליום אחד, אני בבית, אני שומע דופקים בדלת, אני שואל מי זה, עונים לי אני, מי זה אני, מי זה אני, מרוב אני נהייתי פסיכי. פתחתי דלת אשתי מולי כמו מלאך המוות, תפסתי את היד שלי, שמתי לה בגרון, נותן את המאכל, אני אמרה, עזוב אותי, עזבתי אותה. אני לא הרגתי אותה, אני רק עזבתי אותה. עזוב אותו! עזוב אותה! מה הילד מבין? יש פה שתי רשויות, שתי רשויות, מתי נוח? אין פה בית אחד. רבותיי, כשיש אהבה בין בני זוג ויש הערכה, בחיים אחד לא מבטל את דברי השני. אמא אמרה לך ככה? מה אתה בעיניי? מה אתה לא התבלג? מה אתה ניגש אליי בכלל? אמא אמרה, נגמר, לך מפה. יש בבית הזה חומה בצורה, הסכמה מקיר לקיר, הוא יודע אין לה לברוח. אבא אמר, הלך. אין מה לך לאמא, אם אתם לא גם סתירה, למה באת אליי? יגיד לאמא, ילך לאבא, יקבל סתירה מאבא, לא משנה, הוא יקבל צלטה עם שני הכיוונים, יודע, אדוני, אמרו לי, אני עושה. היום בדור שלנו, ירחם השם ישמור ויציל. בא אליי מישהו, בשיעור, באור יהודה. אני אומר לכם, תאמת, אני לא יודע איך הוא חי עם אשתו, תאמת, אני אומר לכם. הוא לא פה, אז אני אגיד לכם. הוא אומר שאשתו אומרת לבן שלו, תגיד לאבא מטומטם, תגיד לאבא מפגר, תגיד לאבא חמור. הוא אומר, הבן שלי מקלל אותי. ואשתי צוחקת מבסוטית. הבן שלי מקלל אותי. אתם שמעתם על מה אני מדבר איתכם? על איזה עולם אני מדבר? אני מכיר אנשים שהבן שלו קורא לו בשמו. משה, מה? מי שקורא לאבא שלו בשמו עובר על איסור. אסור לבן אדם להגיד את שמו של אביו. אבא, אמא, הוא קורא לאמא שלו, שושנה, בואי הנה. מה הולך? אני מכיר מישהו שלא הרשה לבן שלו, פה מיהו, לא הרשה לבן שלו לקרוא לו אבא. אמר לו, תקרא לי בשם שלי. הילד בא אליי, תראו לעצמך, אומר לי, תעשה לי טובה, רב, דבר איתו. אני רוצה לקרוא לו אבא, הוא לא מרשה לי. זה צורך של ילד לקרוא. אומר לי, לא. אני רוצה שיקרא לי בשם שלי. הוא חושב שבזה הוא נהיה, אני עושה לילד מחווה, שלא יהיה מרחק בינו לבינו. שטויות והפלים. אתם יודעים, דברים הזויים. אם אנחנו נדע, רבותיי, שכשהתורה אומרת דברים,
זה לא בשביל לאסור עליך וליצור לך עכשיו איזשהו בונקר של, של, של איסורים וליצור לך כל מיני דברים שיחנקו אותך. תדע לך, תמרור זה חיים. אף אחד לא שם לך תמרור עצור ברחוב בשביל להציק לך. אללה, איזה כיף לעצור אותך. זה לא שטויות. לא תעצור, אתה תיכנס במישהו, יהיה תאונה. לא שמו לך פה תמרור רמזורים, שעולה ים של כסף רק המחשבים ולא יודע כמה, והמשקולות שיש בכבישים. איזה מערכות בשביל להציק לך. אתה לא, הלוואי אם הם היו מתים להיפטר מהרמזור. אבל הרמזור מציל חיים, אז אין מה לעשות. אז אתה תציית לתמרורים. ותמרור הוא תמרור גם בשעה 4 לפנות בוקר. ותדעו לכם רבותיי, תאונות הקטלניות מתרחשות במקומות כאלה, שאנשים אומרים, וואלה, עכשיו בטוח אין אף אחד. הוא בא מפה בטוח אין אף אחד, והוא בא, מעניין, בדיוק שניהם התנגשו. מעניין, שתיהם היו בטוחים שאין אף אחד. מה זה, אדוני, תמרור זה 2 בלילה, 3 בלילה, 5 לפנות בוקר, תמרור הוא תמרור. עצור זה עצור, אין כניסה זה אין כניסה. אל תבלבל את המוח, אדום זה אדום. אל תבלבל לעצמך את המוח כשאתה תגיע, רבותיי, הלכה היא הלכה. פעם בבא סאלי, עליו השלום, היה הולך, ידוע, בבא סאלי כל החיים שלו הולך עם כיסוי על הפנים שלו. כדי שלא יראה שום דבר מחוץ לדלת אמותיו. אני שומר קדושה שלו בצורה נוראה. יום אחד הוא יצא בשעה 1 לפנות, 1 בלילה, הוא יצא למקווה. אז הוא כיסה לעצמו את הפנים, אז שאל אותו, אותו רב שהוא התארח, אתה לא זוכר מי זה היה, אמר לו, הרב, אחד בלילה, חושך, מה צריך את הדבר הזה? אמר לו, תדע לך, גדר זה גדר, שקבעת על עצמך גדר זה גדר גם בשתיים בלילה, גם בשלוש, גם בארבע, גדר זה תמיד נשאר גדר. פרצת אותו פעם אחת, מחר אתה תוציא את זה גם ביום. אין תזוזות. הנהגות, כיוון. שאדם ידע שיש חציצה ביני לבין הערבה, ביני לבין דבר של איסור, אתה לא תיפול שם. אתה לא תיפול שם. אתה תדע דבר אחד, בחיים שלך אתה לא עובר על מה שצוותה תורה או על גדרי חכמים. הם אמרו, לא, זה לא. כי תדע לך שחכמים ירדו לסוף דעתו של אדם. אבותיי, סוף דעתו של משהו שאתה לא מדמיין שיקרה. החכמים אומרים לך, זה יקרה, זה יקרה. אם יש לנו גמרא מפורשת על טענה, על טענה, טענה, חיי מתים, שחכמים אמרו אסור לקרוא בשבת לאור הנר, גזירה שמא יטה את הנר. רבי ישמעאל אמר, אני אקרא ולא אטה. וקרא ואיתה. אמרתם? אמר, אני לא אטה. רבי ישמעאל. וקרא ואיתה. וכתב בפנקסו, אני ישמעאל כהן גדול. חטאתי שעברתי על דברי חבריי שאמרו אסור לקרוא לאור הנר שמא יטה. ואני מתחייב להביא חטאת שמנה שיבנה בית המקדש. שמעתם? אין. חיים אמרו, זה בטוח יקרה. אין משחקים. שחוק וקלות ראש מרגילים את האדם לערווה. פרקי אבות. אדם צוחק עם אישה. מה אתה צוחק עם אישה? תגיד, אתה מבין? זה מביא לערווה. נקודה. כל קטע כזה של צחוק גורם לקירוב דעת, לא יעזור לאף אחד שום דבר. אז השם צחקק איתה, מה אתה מצפה שיקרה אחר כך? ואחר כך, אבל אני ישבתי עם אנשים במשרד שהשערות שלי עמדו. יום אחד בא אליי, יספר אנשים, לא אגיד לכם איזה יהיה. ישב איתי במשרד והוא בוחר, אומר לי, הרב, אני לא יודע מה לעשות. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, אני מספר אנשים. טוב שלא אמרת לי שאתה משחק עם העריר ואתה לא מבין למה קיבלת ביס. הוא מספר אנשים, אתם מבינים? ויש איזה אחת, מאוד יפה, אשת איש, אומר לי, הרב, אני הייתי איתה כבר 10 פעמים, ואנחנו מאוהבים אחד בשני, אנחנו לא יודעים מה לעשות. וזה אחד חברים שלי, הטובים. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? מזעזע! הרב, אני לא יודע מה לעשות! אני לא יודע איך לצאת! זה סיפור אחד? אוי ואבוי, כמה סיפורים יש עם טכנאים שמגיעים לבתים ועם כל מיני כאלה. מה יהיה? מה יהיה איתנו? תגידו לי, רבותיי, זה נורא והיום. זה נורא והיום, זה פשוט מטורף. הקטע הזה נהיה אצבע כל כך קלה על ההדק. פעם עוד היה כזה קטע של אנשים, הייתה בושה. היום בימינו. כשאני הייתי ילד, אני אומר לך, רבותיי, מה זה ילד? אני אומר לך, בגיל 16-17? מי שהיה רוצה להתעסק, להתחיל עם בחורה, היה מקבל סתירה. היה להם כבוד כזה, ומה אתה מסתכל? היום? מי מתחילה איתו? היום זה נהיה כל כך קצר, בר מינן, הוא מכיר אותה 5 דקות, הוא כבר איתה בתוך הבית. אחרי חצי שעה הם בתוך הבית, והשם יצילנו מה קורה שם. מה זה? זהו, העולם נהיה הפקר, רבותיי, תדעו לכם, וזה דברים נוראים ואיומים. ואנחנו, יכולים לסתכל על זה, וואו, אימאלה.
אח שלי, זה יכול לקרוא לי, לך, לכולנו, בר מינן, לבן אדם הכי צדיק. אין אפוטרופוס לעריות. שיחקת עם זה? זה כמו אחד ששיחק באש ואומר, למה נשרפתי? אתה תשאל שאלות. זה פשוט שזה יקרה. מטבע הדברים, הקדוש ברוך הוא הצביע בך חשק ורצון לאישה. זה אחד התאוות שאין עליהם, אין אפוטרופוס. אתם מבינים מה אני אומר, אין אפוטרופוס? אין לך גבר שיעמוד מול זה. אפילו תנאים, הגמרא מביאה סיפורים מזעזעים. מבינים מה זה רבי אמרם חסידה? אני בטוח שהרבה מכם מכירים את הסיפור הזה, אבל כל פעם שאני מספר את הסיפור הזה, אני לפחות מתחזק. להבין על מה מדובר, רב אמרם חסידה. מה זה רב אמרם חסידה? אין בגמרא מישהו שכתבו עליו חסיד? זה לא חסיד שלו ושטריימל ושם גרטל ושם גרביים לבנות. זה לא הגדרה. חסיד הזה יעני אחד מורם מעם קודש קודשים. והגמרא כותבת חסיד הזה בכלל. רב אמרם חסידה. אומרת הגמרא במסכת קידושין על רב אמרם חסידה, שמה קרה איתו? אנו הוא שבויתה, הביאו שבויות, גויות, לעיר. היו יפהפיות ברמה שבן אדם רותם מתעלף. איפה ישימו אותם? איפה שישימו אותם, אנשים יפלו בעבירה. מה עשו? אמרו, אין בית אחר יותר טוב מהבית של רב אמרם חסידה, שהוא כזה קדוש וכזה שומר עצמו, ודאי שנשים אותם שם. היה לו עליית גג, העלו אותם למעלה, רב אמרם פה למטה, והם למעלה בעליית גג. מה עשו? הוזיזו את הסולם שצריך להרים אותו ביחד ארבע בני אדם מרוב הכובד שלו, ובוודאי שאין מצב שמישהו יעלה למעלה כי צריך ארבע אנשים. ולך תגיד לאנשים, בואו תעזרו לי לעלות, תראה מה יש שם למעלה. הוא יתבייש, אז הוא לא יעלה. אומרת הגמרא, רב אמרם חסידה היה בבית והשבויות למעלה. הוא הלך בבית ונפל נהורד אחד מניו. האור של היופי של אחת מהם, ככה בהבזק, בעיניים, עבר לו. אומרת הגמרא, נכנס בו האש של יצר הרע כמו אטום. אתם יודעים מה הוא עשה? רב אמרם חסידה הלך והרים סולם, שארבע אנשים הרימו אותו, הרימו אותו לבד ברוב היצר הרע שבער בו. לקחת את הסולם, סולם. הוא מתחיל לעלות למעלה. הרב הולך לחגוג. שבח שמו לעד. יום העצמאות, מה, לא טוב. הוא הרגיש, הוא הולך לחתום. אתם יודעים מה עשה? התחיל לצעוק. נורא באמרם! נורא באמרם! אש בבית של אמרם. תלמידים שומעים שיש בבית של הרב, כולם רצים עם דליים מים. מה הם קולטים? הרב שלהם עולה למעלה. אמרו לו, רבנו, פיישת אותנו, מה עשית? אמר להם, מוטב שתתביישו ממני בעולם הזה, ולא תתביישו ממני לעולם הבא. שמעתם? מוטב תתביישו ממני בעולם הזה, ולא יתביישו ממני בעולם הבא. אז ספרו לי סיפור. הגמרא אומרת שרבי מאיר היה צוחק על עוברי עבירה. אין לך יצרה של נשים. צוחק עליהם שהם נופלים. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה אתה עושה? מה, אתה צוחק? בוא נראה אותך. לקח הקדוש ברוך הוא את היצר הרע, והפך אותו להיות אישה יפה, דמות אישה יפה יותר, כמו אחות נעמה שזה שטוב על קין, זה נשים יפות. תארו לעצמכם שהגמרא אומרת ש... שהיפה ביותר שאתה מכיר לפני שרה אימנו היא כמו קוף בפני אדם. תעשו את הערכה. יעני, אתה רואה איזה אישה יפה, ואתה רואה אורנגוטן. ואני מה אני מדבר, זה היחס. יעני, היופי שאתה רואה שם זה איך שאתה רואה את היופי, אתה מת. זה לא שיש כאלה רואים אחד יפה נדלק עליה וסכן לא יושן יומיים. פה אתה לא יושן בכלל יותר. נגמר השינה. יעני, ראית אותה, זהו, נגמר לך הסרט. שתבין על מה אני מדבר. הגמרא אומרת רחב, רחב. מי הייתה רחב? רחב הזונה. היא אותה אחת שהעלתה את יהושע ואת כלב אליה הביתה, המרגלים. בסוף התחתנה עם מי עם יהושע. אותה רחב, אומרת הגמרא, מרוב שהייתה יפה, אדם היה אומר פעמיים את המילה רחב רחב, מיד נהיה בעל קרי. שמעתם? פעמיים אומר רחב רחב, נהיה בעל קרי. דובר אחד שהכיר אותה, ראה אותה, פעמיים אומר את המילה, הלך עליו. זה רחב. אני מדבר איתכם על דורות של אדם הראשון, שמה זה כבר הלך השכל. אומרת הגמרא, ראה רבי מאיר את האישה הזאת, שימו לב, מה קרה לרב מאיר? גרבן הנס. הוא ראה אותה מעבר לנער. שוואלדי, ברוך שברא בעולמו בריות טובות וילדות טובות לענות בהם בני אדם. שמע, אין יופי כזה. תוך שנייה היה עמוד מעליו כבל שחותך את כל הנער לצד השני. הוא עלה על העמוד, והוא אמר, נהיה אתלט. אתם קולטים? רבי מאיר נהיה כמו לוליין.
מהשמיים חתכו את החוט, ברמר נפון המים. באותו מלאך, שהוא ראש הסדרה האחרה, שהפך לצורה של אישה כזאת, אמר לו, דע לך, אלמלא שמכריזים עליך בשמיים, יזהרו ברבי מאיר ובתורתו, שוויתה לדמך תרתם, הייתי שתות לך שווה 20 אגורות. שמעתם? רק בגלל שהזהירו אותי, לא להכשיל אותך באמת, עצרתי אותך פה. אז אני אשאל אתכם שאלה אותה. אני לא יכול לבוא להגיד, שמה, אני חזק? אין חזקים. אין חזקים. החוזק והחוסן הוא בסגירה. זה החוסן. נחשפת? אכלת אותה. אתה בבעיה. אני אומר לכם עוד פעם, רבותיי, עזבו רגע אפילו את הקטע הרוחני, מבחינת כדאיות של השקט הנפשי שלך, אין יותר רוגע בעולם מאדם, אני אומר לכם, אדם שהוא שמור, הוא אדם הכי שקט, יש לו שלווה בשכל. יש כאלה מסכנים, הוא גלגול של וישר. מה הפסדתי פה? מסכן, בכל מה שהוא רואה נצבט לו עליו יותר. זה לא יעזור לך. תראו לעצמכם רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. בן אדם רעב ואומר, בוא נלך לראות איך אנשים אוכלים פלאפל. מה אתם אומרים? זה לא משוגע? אתה יודע מה עכשיו הולך למסעדה יוקרתית, אני רואה איך אוכלים גורמה. הרי אתה אוכל את נפשך, אתה סובל, מכל ביס שהם נותנים אתה הולך למות. אז מה אתה מבלבל את המוח? אותו דבר זה כאן. הרי אישה נקראת לחם. ככה אישה נקראת לחם. איך אצל כתוב אצל יוסף? כי עם הלחם אשר הוא אוכל. אין אדוני יוסף יודע איתו מאומה, כי עם הלחם אשר הוא אוכל זה אשתו. חוץ מזה, הכל אצל יוסף חוץ מאשתו. חוץ מבישת פטיפה. אישה נקראת לחם. גם אצל יתרו ראינו. אמרו לו, אמר להם, מדוע מיירתן בו היום? אמרו לו, איש מצרי הצילנו, וגם דלו דלה לנו. ויאמר, ואיו, קראן לו ויוכל לחם. מה זה קראן לו ויוכל לחם? אומר, רש"י יאכל לחם, ייקח אישה, אחת מכם לאישה. מה אתם שחררתם אותו? בסוף הביאו אותו, באמת לקחת ציפורה לאישה. אז מה זה לחם? לאישה. דעו לכם רבותיי, אשרי אותו אדם שיזכה באמת להישמר. התורה שלו אחרת, התפילה שלו אחרת, החיים שלו אחרת, השלום בית שלו אחרת. דעו לכם הכל אחרת, אדם שזוכה. דעו לכם, בלי תפילה אפשר לזכות לזה, הרבה תפילות והרבה בכי. זה מלחמה קשה, בפרט בדור שלנו, זה מלחמת עולם. מלחמת עולם. ותדעו לכם רבותיי, הקטע הוא שגם אם הלכת ברחוב ונפלת וראית אחד, ראית שתיים, בשלישי סגרת, אל תזזל בעצמך, כבר ראיתי שתיים. כל סגירה זה ניצחון. כל סגירה זה מתנה, כל סגירה זה תדע לך, עשית מצווה, תעשה מדאורייתא שמינות עטור אחרינו ואחרינו ואחרינו. ומצווה גוררת מצווה, שתסגור פעם אחת, שמיעזור לך לסגור פעם שנייה, פעם שלישית. אבל ברגע שאתה תהיה פרוץ, אל תצפה ואל תשאל שאלות למה. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, חלש יאמר גיבור אני. לא להתייאש, צריך לדעת שאסור להתייאש. בפעמים זה בעיות של מחשבות, ואדם שואל, בואי נא, למה יש לי מחשבות כאלה ואחרות? זו תשובה שבעל התניא כותב במפורש, הוא אומר, תדע לך, ברגע שיש לך צער ממחשבות רעות שיש לך, אומר לו, אומר, עד רבה, תדע לך, שהמחשבות הרעות האלה שבאות לך ואתה דוחה אותן, אתה זוכה לקיים מצוות עשה מדאורייתא של ולא תטור אחרי ואחרי ואחרי נכם. כאן אתה מקיים את המצווה. אז כל אחד צריך לדעת, זו העבודה שלנו בעולם הזה. באנו פה להילחם, באנו פה להיות לוחמים. לוחמים זה להילחם ממש, עד הסוף, בלי לוותר. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו ויזכה אותנו, בעזרת השם, לימים טובים. מוצלחים ומבורכים, יאמר די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו ורבי אמנו, אמן. רבותיי, אני עוד פעם אומר לכם, אני אומר לכם, היום אני ישבתי וקראתי את הספר הזה, ישבתי איזה חצי שעה, אתם לא מבינים, אני כל כך נהניתי, פילי פלאות, אני אומר לכם, זה משהו מטורף. אני נהניתי מכל מילה, פשוט מדהים. העריכה והסדר והכללים, אין את זה בספרים רגילים, אין בשום, אני לא ראיתי ספר הלכה שנותן את כל הכללים ככה בצורה כזו מדויקת עד שמגיע להלכה. רבותיי, אני אומר לכל אחד, תתאמץ לקחת את הספר הזה אליך הביתה ללמוד אותו. רבותיי, אני אומר לכם, אני התפעלתי, הרב חוטה ביום חמישי דיבר, שהוא התפעל, הוא אמר, אין דברים כאלה, הוא התפעל מהספר, יש פה באמת עבודה מטורפת, רבותיי, זו עבודה של שנים, והשקעה רבה יש פה גם מבחינת העריכה, גם מבחינת הסוג הדף, גם מבחינת האיור שיש כאן, שמסביר לך כל מלאכה. דבר גדול ועצום, אשריכם ואשר חלקכם, וגם הפרקי אבות. שכל אחד יעשה מאמץ וירחוש, ויביא ברכה לביתו, בשבת יישב, יקרא עם זה, ילמד עם זה, ביום חול ילמד עם זה, ילמד את זה, בני ביתו יכול להכין את ההלכה, ולהסביר להם דבר נפלא, להראות להם את האיור, וזה נותן הרבה עניין.
שואלים שאלות, לפעמים אתה יודע לדעת, לפעמים אתה לא יודע לדעת, אתה אומר, אני שואל את הרב, אתה בא שמולד, נהיה עניין בבית שמדברים כל שטויות, מדברים דברי תורה, מדברים הלכות. בשבת מדברים, מספרים כל מיני שטויות, כל מיני אבנים, כל מיני, מה היה בכדורגל, מה היה בכדורעף. זה, הוא לומד תורה בשבת, זה דבר גדול ועצום.